השאיפה של כל גיטריסט חשמלי היא להגיע לצליל המושלם, או כפי שאמריקאים קוראים לזה, הטון. הטון זה הצליל שנובע מהגיטרה עצמה והאיכות שלה, הפדלים וכמובן המגבר. יש סוג אחד של צליל בגיטרה חשמלית שלגביו יש הכי הרבה מיתוסים, וזה הדיסטורשן. בשנים האחרונות צצו כמו פטריות אחרי הגשם חברות קטנות שמייצרות המון המון סוגים של פדלים דיסטורשן. אני קורא לזה שני בחורים ומלחם, או לפעמים אפילו בחור אחד ומלחם. יש אותם באמריקה, באירופה, ואפילו כמה בישראל שבונים פדלים כאלה. ויש המון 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 מיתוסים סביב מה יוצר את האוברדרייב או הדיסטורשן המושלם. האם אלה שפופרות, מנורות, או טרנזיסטורים מיוחדים, מגרמניום, טרנזיסטורים מסיליקון, האם אלה דיודות כאלה או אחרות, לדים. החלטתי לבדוק איך מגיעים לכל מיני סוגים של דיסטורשן באמצעים פשוטים. חבר שלי סמי, המתופף של טיסלאם, נתן לי מתנה מקסימה, מגבר קטנצ'יק קוריאני, סוליד סטייט, אפשר להשיג אותו ב-150 שקל גג. החלטתי שאני עושה עם המגבר הזה ניסויים. המגבר הזה בנוי ממעגל מאוד פשוט, ומעגל הדיסטורשן שלו מורכב באמת משתי דיודות. כידוע לכם, צורת הגל האידיאלית היא סינוס כזה עגול, יפה. מה שעושות הדיודות, כשמחברים אחת ישר ואחת הפוך, בעצם הן חותכות את הקצה העליון והקצה התחתון של הגל, וזה מה שנקרא קליפינג. ככל שהגל יותר חתוך ויותר מרובע, כך יש יותר דיסטורשן בעצם. הצורה המסוימת של החיתוך היא זו שבעצם יוצרת את אופי הדיסטורשן. וכל סוג של דיוד או רכיב אחר בעצם נותנים לנו אופי אחר של דיסטורשן. אז בניתי לעצמי מעגל שמורכב מ10 מעגלים של קליפינג. אחד שמורכב משתי דיודות, השני משני לדים כתומים, השלישי משני לדים כחולים. קומבינציות של לד עם ג'ייפט, ג'ייפט כזה רוסי עם אמריקאי, כל מיני סוגים של מעגלים, וכל אחד מהם יש לו אופי. לקחתי את הגיטרה שלי והתחלתי לנגן ריף עם כל אחד מהסאונדים האלה. ההבדלים לא תמיד עצומים, אבל אם מקשיבים טוב ונכנסים לזון הזה, שומעים את ההבדל. מעניין אותי מה אתם תחשבו ואיזה מהמעגלים האלה תאהבו יותר. תהנו.